לא, אתה מדבר מבחינה כללית? כללית אנחנו טובה. אבל אני רואה את הדרך, כל כך אחרי אנשים, וואי, יש שיחות. מפה אין. כבר היה רגע שזהו, אתה צריך להרים אותה מזה, להרים אותה מזה. היום היא כבר מבינה שזה היה לחץ, כל הסיטואציה הזאת. היא אומרת, אני לא יודעת שזה בטח, זה היית התקציבי שלה. אני לא מבינה מסוגלים זה עכשיו ואתה שלי דיברתי. קראתי, תרכז איתי! לא ראיתי את זה, אבל שמעתי בחוץ. קראתי את זה, נותן תחרויות. קראתי את זה בטלפון. עכשיו ראיתי שעוד פעם ספר. פעמיים חושבים. זה כמעט אתה יודע, אם להסתכל עכשיו, לא להסתכל, כי עוד פעם היא תתלונן. זה הלחץ, זה הלחץ. מזון, וצריך לקחת גם לעקוף אותה ותשתות מזון קודם כל, ואז גם להיות ראשונה בזה. אז קל לעקוף אותה. אם יאנה אף פעם מהבתים. יאנה לא 96. טוקי. צריכה לעשות בית מושלם. דאר צריכה לעשות בית מושלם לעלות ליום הבא. דבר ראשון, אני חייבת לעשות 64, מינימום 64. יכולה לעשות רק 64, רק אם לא... יאנה לא עושה. יאנה סופו של רב אחד מתקצר. לא, לא מספיק שהיה 66, זה 128. די, אם דאר עושה 64, היה לכם לעשות 128. בשביל שיזהר אותו? שונה. אם דאר עושה 64, ויהיה נסעת אחד מאחורה של 96. הבנתי, זה לא נכון. לא, כי כן מוזר כאן. אתה מזיע, תראה שאתה מזיע, מת. אתה מת, אתה מתנשב. קטע שם שנייה, תקבע קטע שם, דני יש לי קיה. מה קרה? אני את החיזר שם. מה הוא חושב על להגיד? מה אני את החיזר? קיצר, מה אנחנו עושים עם יונתן הזה? עכשיו אתה מוכן? מה עושים עם יונתן? נשאיר אותו שיקבל את המתנה, את הפרט? יש לנו מישהו אחר? אתם בודקים את זה, אתם לומד בבית ספר עם מיכל. איך קוראים לבית ספר של מיכל? או שגנגסטרים או משהו, או שגנגסטרים טובים שתפקיד בזה. שי גירון. הוא לא קשור למועדון, כאילו מהמועדון, גר בגבעתיים, הוא הכי מתקדם. יונתן יפה. עזבי את השמונה הזה מספיק, את יודעת לקרוא אותו, חפשי עוד דברים. אולי בזמן התקפה, לא צריך לאט שם, הוא עם צרפתי. תעשי התקפה. מחוץ לדיסטנס, לא קשור בכלל לקרב. זה לא פלאש שבאמת רצית לדקור, רצית להראות לי שאת יודעת לצאת לפלאש. עכשיו תחפשי פלאש שאת באמת הולכת לדקור, לא כאילו. אתמול סיבה לאמא שלנו, שהכל פרשת. אמרתי לה, זה בגדול אחד קטן. אני מאמינה שהיא אמורה לנצח את כל מי שבא לה בדרך. לא משנה, גם סיבה מתאמנת כל יום קבלת טיפולים. סבבה. בסדר. נעזור את זה. אבל בפנימי, אני עולה עם מיכל, היא לא סופרת את מיכל, היא עולה עם תמר, היא לא סופרת את תמר. היא מאמינה בבפנים שלה, זה יותר טובה מהם. או שיכול להיות שם פייט והיא יכולה לנצח. סימן לא? משתפר.
אחד פעם. היא שאלה אותי... איפה? לא, איפה? מה עוד פעם הגנת מראה לי? אם את רוצה לייצר התקפה, תמצאי לי, תייצרי אותה, למה אתה חולה כל הזמן? שאלה אותי... בואי תוציא את היד שלך, הוא שמאלי, החוצה, שאת תהיי בחוץ, לא הוא בחוץ, את בחוץ, כל הזמן. יופי. נכון. אחורה, אחורה, עשית, וברחת אחורה לפני הדקירה. אם היית לא מסוגל לפני, איפה שלה. אמרתי לה שהתחיל להשתפר, המצב, והתחיל לתת חלוש באימונים. עוד פעם, היא מתבדר, היא מתבדר, אל תחזור באיזה אימון. היא נוקלת בסדה, אבל עדיין לא מישהי שעושה חיים. די, ניחר הביתה נראה טוב. סליחה, שוקו? לא, בבית. היא נגד בכלל? אני רוצה להציא, יחד מהבית. סך הכל יש עוד טוב. הוא יוצא לפלשני במהירות של קמ"ש, אי אפשר לעשות הגנת שורה. אני לא מבין, את לא מצליחה לשאת לפלש, אני מבקש שתנסי לשאת. זה התרגיל שלך, זה האימון, לא לנצח. תזכור עם פלש. לא משתמש. כמה אתה חוגג? כל הפיקה שלו הייתה בחוץ. לא, אבל אחרי זה היא חזרה, לא? לא, אפשר לדעת את זה. אמרו לנו שבועיים עכשיו. אם זה רק הנער, דיסלוקיישן וחזרה, הכל בסדר, זה נכנס להם יעבור. אבל אם נקרא משהו שם... אבל אם נקרא, צריך טוסקופיה, צריך ניתוח. ניתוח, את זה, וכבר אתה מאבד מהמתיחה, כי זה לא, כבר אבל גרוע. הוא מסדר את זה, אבל בסוף השאלה אם זה רק עשה טק-טק, ולא קרה כלום, או שבטק נקראו דברים. כן, אני לא מפרד לי, בא ריילי? ריילי, תגיד לי. באתי לספר לך. אתה לא יודע להתלבש ולספר שפר. מה זה מנסה? אתה תזמין. אתה יודע שהוא לא נגיד על הרב? תביא את תביא את סטפן. אני יודע מי זו. היא אחת טובה בזה. תביא בשביל מורדה. אני לא יודע מספיק טוב בשביל שאני אבוא, אני אגיד, בואו תהיה אל הרז, ואני אגיד לי על הרב לפני שהיא יושבת על הוועד האולימפי. לא, היא אני חושב שבעל לא משנה, אז קודם כל יש לה תפקיד שהוא מספר אחד בוועד האולימפי. היא הספורטאי המדענית של מדינת ישראל. יובל לא עשה ים דקל הראשון מישראל. אני לא ידעתי את זה, אבל זה היה עם אתה יכול להזמין את סטפן. הוא הכי טוב יותר של אביתר. די, לא יהיה לך, אתה תזמין גם, לא, שיהיה לך מספר לראות גם וגם, לא רק בלב. תזמין את רמ"ש, תל אביב, ברמה של... יאללה בנים, בואו נעשה ריצה, מי מגיע ראשון? יאללה, בואו עכשיו מכות, ממש נגד תל אביב, בואו נסגור את זה חד וחלק. אבל יש את זה. לא בטוח, אתה תראה את ימים שאתה תראי בהם. אותם, בשתיים, ילדה בת 13, השנייה יש חבר, אלא אם כן הם מדורגות ראשונות. 14, אני לא יכול להזמין את גילי בלי הליגה. אני חייב להזמין את גילי. היא לא בת 13. היא בת 14. מהחרם? אני יודע שהליגה בת 14. לא, אני רוצה שהאימון נגמר בחצי שעה ואתה עדיין שוקר ואתה ערוב. בהתרגשות. רגע, איפה אתה עושה את הדיסקוטקה בבית?
דיסקוטקה. אבל? לא, אתה בא גם לדיסקוטקה? אני שמח. מתי זה קורה? ביאסו אותי, תכננתי ביום שישי, ואז הם כאילו התחילו להגיד לי, יש משימות וזה, לפורים. אז אני חושב על זה. נו, תעשה, זה פורים, מה רע? תגיד מסיבה אצלי, מסיבת תחפושות. בדיוק. באים אליי, מתחפשים. תעשה פרס מסכה למי שמתחפש הכי יפה. למי? אופיר. שגם אתה לא יודע. לא יודע מכיר, מה זה בייבי יודה? זה כאלה חברים לי פה לבקש עזרה. make sense. אולי על הכלי. לא מתוחכם. לא מתוחכם. שם קצת מזגים את זה, שזה כבר לא פייל. לא פייל. סוקי, אתה בא למסיבה של ליאו? מספיק לראות אנשים יותר גבוהים. מעל גיל 14. כמה אתה? אני לא הייתי שם כזה. מה אני פוצץ עליו? אני לא יודע מה אני יודע. כן, נכון, סתירה. מה אני עושה לו? בן אדם, אני יודע כמה הוא גמור. יש אחד גלב. גלב, אני מדבר בגלל. די, ילד מפוזר. זה חמורה. קים כאילו? גמורים. באו בלי מאמן, אז אף אחד לא יודע מי בכלל הם. אתה יודע, אני לא מכיר. אמרתי, טוב, לא יודעים מי האנשים, לא יודעים מי יוצא. היה כאוס. אמר להם, בואו נעשה ישיבה כולם. נראה מי אתם בכלל. אני מבין, כולם נראים. אני אומר לו, תגיד לי רגע, חביסטי, מי אתם פה כולם? כן, לא פה. תהיה, כולם פה. כמה אתם? 4. יונתן. לשבת נמוך ולבוא ולשלוט על המרחב. לא, איפה הרביעי? לא, בחדר ישיר. אני אומר לו, מה זה המפתח? אמרת אבא? ישיר. אז אני אומר לו, אוקיי, ויש עוד זהו, זה כולם? לא, יש גם את זאתי הלכה לאכול בחוץ, ואני כל החרביסטים פה. אנחנו פה, ויש גם שם, הולכים, טוב, אוקיי, בסדר. ואז גיל, אני אעשה את הרדת, ואז הוא אומר לי, מה דפק? ככה, באמצע... זה רוסים. רוסים זה מה דפק, זה כמו... נו, זה כאילו... זה בסלנג. זה בסלנג לזרוק מה דפק. לא, זה what the fuck, אני אומר, מה? זה אנגלית. אני אומר לו, כן, אני יודע את זה באנגלית, אבל איזה... מה קשור? לא, זה ככה. מתחללים מול המצלמה? מתחללים מול המצלמה? לא. כן. אתה מצלם. תמחק את זה אחרי זה. כמה כסף? זה הכי טוב, קלטתי שאלות שלמדתי טוב, אז בואו, תשארו פה אחרי השיחה, אני שרתי. קלטתי את זה. מה זה שם, מה טוב, זה יעזור לכם. מה אתם צריכים? Mike, she's this for that. אני יודע הכל, ילד שיודע הכל. אני אגיד לך משהו שאתה לא יודע. איך אני ניסיון? אחד דברים שאתה לא יודע, זה אין לך חכם כבעל ניסיון. אי אפשר לחתוך את זה. כי אין דיום מצוין. מי זה איגור המאמן שלהם כאילו? איגור. לא, מי שמאמן אחר. שם נמוך, שמו מרחב. זה איגור. יאללה, לסייף. ליאו, אתה עוד לא לבוש? יאללה, סייף. קדימה, חבר'ה. יאללה. רצית אותי? ליאו פה. ליאו, יאללה, במוס. לא עובד. תביא לי רגע, אתה אל תתנתק, תביא לי רגע. GoPro.
אמרתי. מוי, הגנש. Except you're talking to me, so it's not that. No, because I'm waiting. You only take 1 minute. No, it's not. It's only take 1,000. יש לי רק פין אחד שיצא החוצה. פין? פציל. זה לא יודע כמה בשם שקה והם הגיעו לך מחר. אתה מתי אתה טס? כן, לקומפטישן. אז יש זמן לי לתקן את זה ביום חמישי כזה. למה יש לך? בעיה, אבל... זה כמו של ליאו. למה דקה 90? יופי של הגנה. דקה 90. יום אחר? אז גם לא הבאת אותו בכלל. שפרת לי, הדקר שלו נמצא פה. מבינה מה זאת אומרת? תפה, אני מטפל. רק מקבל שזה עוד דקה. לא, איך אני יודעת? לא מבין. סלוקי הלך עליך, אני לו דקל לפנים, תומר, יש לך נעליים של סייר. זה חייב להוציא קצת בסקיל. אל תחשיב נקודות שלא נחשבות. אם זה לא תחשיב. אם זה הוא דקר ולא עבד לו תחשיב. גם אתה מחשיב לעצמך נקודות, ולא לא דקר. מורדכי, תעשה לו שלמות. תעשה לו שלמות. שלמות דוקר את זה. מה, אתה מת? למה רק לזה? אם זה מהכל הזה מפוק, זה מראה שמראה זה
working, I didn't have time either. When I was working, I didn't have time either. But now that I'm retired, I'm injured, I can focus on recovery at a time. But yeah, I know, when you're busy, you're busy. זה לא בא לו בקלות. תומר, הרצת אותי. זה רבע שעה. אומץ, אומץ! אתה יודע מה זה אומר, סטוטי? מקום השביעי באליפות אירופה שייך לך. עכשיו, בוא נראה אם אופיר ייקח את המקום השביעי שלך, שבעצם של ליאו. סדר פה את ה... אוקיי. מה זה בא להגיד? אני רוצה משהו בבקשה מתחלק עוד פעם הגדול. מה אתה צריך טיפ? בחורף? תלך רק עם נעלי בית. עוד טיפ? אחרי אימונים, שים סוויצ'ר. איפה דם? למה היא יודעת?
יש גם תחרויות בעולם שלוקחים את התמונה של מה יש חיים, אבל זה נותן את זה על המחר. והיא מאופרת שם ברמה מוקדמת. אנג'ליקה, כמה התקפות? לא הגנה שלה, ביקשתי כמה התקפות עשיתי. איזה 3. הוא הפוך מהגנה שלה. מה כל כך קשה? תומר, תבנה את המטרה הזאת בבקשה אנא ממך במטוטה. במטוטה. אולי קרץ אותי כאן? עכשיו תוכל לשמוע מוזיקה ושם. אז גם התחרות לא הבאתי אותי. לא, הבאתי אחרות.
סטוקי שומר על הטייטל של מקום 7 באירופה. טוב. מה? דני. הרב. אני אומר לך, זה זבוק. זבוק. זה לא צירה. זה לא צירה. הנה, לא. זה לא כן. זה לא כן. זה לא, זה לא צירה. ז'וק לא חוק. ז'וק פחות. יש פה איזה ז'וק אם הוא תופכים אותו, תעזרו לספור. שלא יהיה לבד בליטוש. אתה יודע מה זה? מה? Calma, pai.